היי חברים, מה קורה? היום אנחנו בסרטון על אנבוקסינג של כל מיני ממתקים. תקשיבו, זה פתוח כבר כי ציינו סרטון וזה באמצע נעצר ועכשיו אנחנו עושים את זה שוב פעם. אז הדבר הראשון הוא כיף שוקולד וכיף מקלות עילית בקיצור. ופצפוצים. אותו דבר רק שזה עם פצפוצים. אז בואו נתחיל עם שלי. ככה זה נראה עם הפצפוצים. תביא לי אחד. תביא לי אחד. ככה. תביא לי אחד. תטעם. לא, שים לחיים. והכל. לחיים. מה אנחנו נצלמים סרטון. כן. וואי, זה מה זה טעים. חיסלתי. השני תיקים שלכם בתוך האוטו אצלי. איתן, האייפד שלך שהוא לא יתפוצץ מאחור. וואי, זה טעים. וואו. הבנת? איתן, תביא את האייפד שלך להתפוצץ. הוא לא יכול להתפוצץ. היה יכול. אחרי הסרטון. זה... סוף הסרטון זה יהיה לפחות מחר. זה כאילו בסוויט. מצופה בשוקולד עם פצפוצים. בואו נראה רק עם השוקולד. שוקולד פה מעוף. הדבר הזה רגיש לך. טוב, זה שבור. כך לא משנה. נו. תראי לי בבקשה שלך חלבית כפית וגבינה והמלוח הזה שאבא עשה. בסוף. גם אני טועים. אתם מבינים? כן, אין מה. תדליקו מזגן? כן, אמרו. שנייה אמא. לי יצא שאין. זה גם כן מקלות ביסקט מצופה רק בשוקולד. אז שזה נמס, זה לא טעים. זה טעים ממש. מזגן. הדבר השני שאנחנו הולכים לאכול זה בובלה. לא, את זה בסוף, זה מסטיק. אז בואו את זה. את זה ראיתי בסרטון של שחר סריקיס. בסוף אני אעשה לכם דור לערוץ שלו. טוב, אז היי שחר, אם אתה צופה בי. שלום. תביא לי בבקשה. לא נראה. שנייה אמא. שוקולד הסריטה. מה שעה כבר? שעה 4 ו-14 דקות. אמרתי לפתוח. נעם. לא משנה, 4 ו-14. פשוט וואי, הייתי. זה בטעם קולה הדבר. וואי, זה ריח של קולה. דלריה? יואו. אנשים זה ריח של קולה. ואל תשכחו להירשם ולעשות לייק לכל הסרטונים. שנייה, לחיים. וואי. זה חמוד אבל מתוק. אם אתם רוצים קולה, תקנו את הדבר הזה. זו העטיפה. לא משנה. לא יודע מה כתוב כאן. כי זה ביפנית. זה לא ביפנית, זה בערבית. לא, זה בסינית. זה בערבית. סינית. זה לא בסדר. משנה. ועכשיו אני בוחר. הנה. יש לי שיטה זה לא יותר. תראו את השיטה. למה? פותחים ומטלטלים ככה. אמרת אני אראה להם בפוקוס. תראו, כן. שזה יצא כאן. יאללה. בוא תן לי עוד אחד. תן לי את הקצה. זה החריף. לא משנה. אבל אני לא יודע איך עושים. אני יודע. לא משנה. תן. תביא. חיים. לחיים זה חריף. בוא נראה לי טעם זה. בטעם מנטה. חבר'ה, אתם גם דואגים לנקות את השולחן. כן, טוב. וואי. באתי לך להביא מים. תביא מהר. וואי. וואי.
נו, אמא, תקחי, תתאמי את זה. אמא, תאמרי שלום. טוב, הנה, תעשי להם עם היד. יאללה, אמא, אתם לא רואים אותך. תאמרי להם שלום. תצטרפו אליה לארוחה אם אתם רעבים. אז בינתיים בינתיים. אנחנו חייבים לשתות. אבל אתמול אלה, למה לא רואים אותי? אתמול אלה. אתמול העליתי סרטון. 2 לפחות. כשהיינו בטיילת. ועוד סרטון, לא, בטיילת לא, אבל את זה אני אעלה. ועוד סרטון על האוברבורד שלנו בחיות. בואו נראה לכם עוד את החיות, שתכירו אותם עוד פעם. ועוד מעט נמשיך את האנבוקסינג, והמבקים. דווקא, יש כאן הרוב זה דברים שאותם, האמת היא. אבל רק כשבאנו היום לחנות, וואי, מצטער על השמש. בואו נסנבר אתכם. עכשיו תראו, סתם. זה התוקונים שלנו. תראו, וזה תוכים קטנים, תראו אותם. אם אתם לא רואים אותם, אז תרשמו לנו בתגובות. תרשמו לנו בתגובות את איזה חיית מחמד יש לכם. תראו אותם. כולם. מה זה יש לנו כאן? הכלוב הזה הוא בלי כלום. תאכלו אותם. כאן יש זוג. אם אתם רואים. כנרית, וכאן יש פילטר. ועוד מעט נראה לכם עוד זוגים קטנים. רק שלא זה. וואי, תראו, יש כאן יונה שהיא דוגרת. או שזה גוזל. תראו אותם, איזה מסוגים, הם תראו שלום. הם בעצם לא יודעים. נכון, יאללה. אז בואו נמשיך. וואי, זה הסרטון הכי ארוך שיש לי. וואי, השמש כאן. אז בואו. וואי, אתם מסתירים לי אותה. הכי טוב שיש אייפיד. מזל שראית הטלפון. שנייה, אמא, אנחנו באמצע הסרטון. טוב, אל תשימו לב לרעשים. עוד מעט אומרי לנו. אנחנו באמצע הסרטון. טוב, חכו. בואו נקרב כאן דברים. לקרב את המזגן. וואו, אתה עדיין בפה שלי. זה באמת. גם לי. עכשיו בואו ניתן את זה רק בטעם סוכריות דחוסות בטעם תות שדה ומנטה. כושתם ביחד. אוי לא. בואו נראה אם הפרסים. כאילו מערבבים אצלם ביחד ואוכלים. לא רוצה להיות טוב, כלום. תן. הנה, הוצאתי את זה, ושמתי. זה לפני. אז בואו נשפוך עד שנגיע. ל2. בצורה. ועוד אחד. שנייה, איתן, חכה. זה רדיים בינתיים. אז תראו. מה שטעמנו מקודם. שנייה, איתן, נהיה הלבן רדיים. והוורוד זה זה מה איפה שאנחנו שלי? טועמים עכשיו. ורוד זה בטעם תות שלי בקיצור. הנה, בואו הנה נכניס. שלך. שנייה. כאן יש לך. איתן, חכה. תכניס את השוקולדים שלך לאריזה. נשים את זה באריזה. ותראו, זה עלה לנו 5 שקל ו90 אגורות, וזה נראה לי אותו דבר. כן, אותו דבר. תכניס את זה. לא נתעכב עכשיו. תן לי לאכול, נו. די. תראו מה יצאנו. עכשיו, זה בטעם תות שדה, ולפקס. וזה בטעם מנטה. כמו שאמרנו לכם. אז בואו נטעם את שתיהם. ביחד. לך
לחיים, דוד חיים, ירושלים, גרביים, נעליים, אופניים. וואי. טעים. אבל זה יוצר ניגודיות, אבל ניגודיות טעימה. נגודיות מתוקה. עכשיו, אני חייב מים. עכשיו בובה לים. הלו. ואחרי זה נראה. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלו, תרשמו לנו בתגובות. שנייה. וואי, יש גם מהצד השני. אני אף פעם לא זוכר את זה. וואי, פעם הכנסתי אחד כזה שלם בפה. שזה היה ביום ראשון. כאילו, יום שלישי. יאללה. והיום הדודים שלנו נוחתים. תראו, כן, ניסים, ונעשה איתם מלא סרטונים בחופש. הנה, שנייה, אנחנו בעצם... תראו, טריק לחתוך את זה. שמים את זה, מוציאים כמה שאתם רוצים, סוגרים, וסוגרים את זה, ככה זה שתיים במכה אחת. אז זה לחיים. לא, בלי דוד חיים. לחיים. אז זה עכשיו מיליון פעם יותר. זה טעים. אבל מה שאתה לא יודע איך תוקעים, אז יש כאן דברים כאלו, אני סתם שם את זה, ואז הם פשוט באים, הולכים לזה, אבל ככה זה גם מאחורה. ועוד לא הראינו לכם את הדבר הכי טוב. נכון. תסתכלו אליי. ואליי. שנייה, אמא, מה אתה עושה? תראו, יש כאן טלפון שבחרתי. זה בשבילו, לא בשבילי, אני לא רוצה. אז תראו מה הוא יכול לעשות. שנייה, ותראו מה עושים איתו בהתחלה. שנייה. זה... אני רק מאוד מצליחה.